טוב לדודי סמרלי. בוקר טוב, מה העניינים? אני בסדר גמור, מה שלומך? מצוין, מצוין. מי אני? כבר שנים ארוכות. לפחות 10 שנים אני מעריך. מ-2006 צדקת שקניתי את הטוסון 4x4. נכון. והיום קביל מתחדש אצלנו בשעה טובה בטוסון חדשה. דנדשה, מדהימה בצבע כסוף, רואים אותה דרך החלון. נכון. ואני יכול לספר לכם שהבחור הנחמד הזה... נכנסתי? נכנס. אצלנו למוסך, הזמין אצלנו רכב חדש, והבחור היקר הזה, כבר ב-2006, מהיכרות הראשונה, שמנו לב מי זה, מה זה, איפה הוא, כמה הוא מוכן לתת מעצמו תמורת אנשים אחרים, שיהיה טוב לאנשים, וכמה הוא מוכן לתרום, וכמה הוא מגייס סביבו את הסביבה שתתרום. זה מה שמוביל אותו ומה שמוליך אותו. וכמו שאתם רואים, לא מעט אנשים הולכים אחריו. יש היום 10,000 מתנדבים בתנועת כמוך מאז ספטמבר 2015 לראש השנה. 10,000 בשנה וקצת. בפחות משנה. פחות משנה. ומה הבטחת לי שאתם... ועכשיו יש עוד איזה... תוספת? 12, תוספת של 12 מתנדבים חדשים, שנקווה שירשמו גם את הבני זוג שלהם. וגם את הילדים. כל מי שיש לו פייסבוק, וגם ישתפו את החברים שלהם, ואז גם החברים שלהם יכנסו. ואז אם כל אחד מעשרת אלפים יביא עוד אחד, הגענו ל-20,000, וכך הלאה. דוד קנה אצלנו את האוטו דרך כפיר, שהוא הסוכן שלנו. הוא עושה אצלנו את השימור לקוחות ואת המחירה של הרכבים החדשים. דוד קיבל תנאים של VIP, לא פחות. קיבל הטבות נחמדות וקיבל אישורים מיוחדים דרך יונדאי, כדי לתת לו את ההטבות שהוא קיבל, וזה מגיע למי שתורם ועושה כל כך הרבה, אז מדי פעם אפשר לתת פידבק חזרה, כי כולם רוצים לתרום בסופו של דבר. תודה רבה. ומה ביקשתי ממך? איזה תרומה קטנה? דוד ביקש כנפונים, שאני אדאג שהם יהיו על האוטו שלו, והם יהיו לו במחיר עלות.